במסגרת הדיור הלאומי, שמדברת בעצם על הפרדת מידע שבוסס סיכונים. הבעיה היא כזאת, הבעיה שאנחנו רואים היום זה, יש בעיה דלת אינפורמציה מהטלפון, כאשר אני מסתכל על זה. גם לפי OWASP, גם לפי מבחינת סקיורטי אליינס, 2-8 בעיות הסקיורטי הן בעיות של דלת מידע מהטלפון, וזה נובע משני דברים, קודם כל בזמן עוד, ודבר שני פשוט מאנשים שלא יודעים לפתור אפליקציות, או לא שמים לב לסקיורטי בזמן שהם קובעים את הטלפון. מאוד קל באנדרואיד לעשות משהו שהולך, כיוונה בכל הספר הטלפונים שלך, ושולח את זה באינטרנט לאיזשהו אתר, פחות מ-10 שורות, שני תורמי של ספר מניפסט, ביי ביי מידע. הצד השלישי של הבעיה זה המשתמשים. לפי מחקרים התנהגותיים שנעשו, 17% מהמשתתפים במחקר הראו איזשהו עניין בעצם בהודעה הזאת של הפרמישנים שקופצת בזמן ההתקנה, ו-3% בעצם הבינו מה הפרמישנים שהמערכת דורשת בעצם אומרת. המטרה שלנו היא כזאת, היא בעצם לנסות למנוע דלף של מידע רגיש מהטלפון לדרך אפליקציה צד שלישי. אנחנו מנסים לקחת את ההחלטה מהיוזר שלא כנראה באמת לא יודע להחליט ולנסות לשמור את זה בדיוק, זה אומר שאנחנו מנסים לתת כאן גם אפשרות למערכת לראות את המידע באופן כולל. מבחינת המודל שאנחנו עובדים בו, אנחנו מעריכים שמערכת ההפעלה היא בסדר. אני שיש עם זה בעיות, אבל זה כרגע הנחת העבודה, ואנחנו רואים גם שמקומות שמניחים שיש בהם מערכת ההפעלה, מצליחים לפתור את הבעיות באופן מאוד גדול. אז אנחנו מניחים שהמערכת היא שלמה, ואפשר לסמוך עליה, ושגם האפליקציה של מערכת ההפעלה אפשר לסמוך. שהן לא משדרות על דעת עצמם כרגע. המשתמש. המשתמש אנחנו צריכים לקרוא את המידע, ולעבוד אותו, כי זה דרך המידע שלו. אנחנו לא סומכים עליו באמת לשאלות של אבטחת מידע, הוא יכול להתקין אפליקציה צד שלישי, והוא לא באמת יודע מה הוא מתקין עליו. אפליקציות יכולות לנסות לקרוא ולהדליק מידע, אבל אין להן רות כזאת. זה משחק אחר לגמרי. פתרונות בעולם, כמו שאתם רואים, יש הרבה. יש את ה-Secure Containers, כמו AirWatch, Spiderlink, Google Technology, שבעצם מנסים לעשות איזושהי פעולה מאוד ספציפית, כמו לקרוא מייל של הקורפורט, בסביבה שהיא יחסית מפתחת, מנסים להצפין את התקשורת החוצה, ולהצפין את זה על הדבר. יש את הרמות דסקטופ, שממש מנסים להראות חרת מסך, כאשר הם רצים באלימות של אחר, ויש את הפתרונות שמנסים לעשות וירטואליזציה. כל זה טוב ויפה, אבל זה גורם לאיזושהי הפרדה מאוד ברורה בין מידע נגיד שרצית לפורפורט למידע שהוא פרק. זאת אומרת שבעצם בשביל לקרוא ספר טלפון, אתה צריך לעשות שני ספרי טלפונים שזה עוד מיכה, אבל לקבוע פגישה אתה בעצם מתחיל להיות כאן באיזושהי בעיה, שאתה צריך ללכת לקבוע פגישה בפורפורט שלך, לקבוע פגישה בפרסונל, לראות שבעצמך שאין איזושהי פגישה. יש עוד סוגים אחרים של פתרונות, בעצם טיילים כמו פיינדרויד, פאקט מנג'מנט כמו מונדרואיד, סקיור קונטנט האנטר, שזה די דומה, הרעיונות הבסיסיים כאן דומה ממה שאנחנו עושים, זה טיסה. בעצם הם יושבים על קונטנט האנטר ומנסים לפלטר, להגיד אפליקציה א' מותר לה לקרוא את כל הקונטנטים. אפליקציה ב' מותר לה לקרוא קונטנטים שאנחנו מרמים ושולחים לה לקרוא. אפליקציה ג' אסור לקרוא בכלל בו. ויש גם אסי לינוס שבעצם מנסה לעשות הקשפה של מערכת ההפעלה וגם להם יש כל מיני פתרונות בנושא למי מותר ולמי אסור לעשות מה. אבל מבחינתנו של הפתרונות האלה זה שהם בעצם היוזר אמור לנהל אותם. שזה עוד פעם בעייתי. יוזרים קשה להם וגם לעקוב אחרי מה הם מתקינים ולהחליט מה מותר לכל אפליקציה בעייתי. והפתרונות האלה הם אפליקיישן סנטר, אתה אומר ברמת האפליקציה, לאפליקציה א' מותר, לאפליקציה ב' לקרוא, אבל אתה לא יכול להגיד, לאפליקציה א' מותר לקרוא את זה, לאפליקציה ב' מותר לקרוא גם את זה. מה שאנחנו מנסים לעשות כאן, אנחנו מנסים להגדיר סאבסט של הדאטה של היוזר, שזה דברים שמנוהלים על ידי קונטנט האנטר,
לאפשר גישה רק לאנשים, רק לגורמים שאנחנו סומכים עליהם במידע הזה. ובמידע רגיל אנחנו נאפשר לכולם. אפליקציה צד שלישי בעצם יוכלו להסתכל, לא ידעו שיש את המידע הנוסף, וגם לא יצטרכו לגשת על גורם המידעים שהם יוצאים. מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו מנסים לעשות את זה בעצם דאטה סנטר. האלמנט הבסיסי של המידע שאנחנו מקבלים בו זה דאטה רקורד. וכל רקורד כזה בעצם אנחנו מוסיפים לו טאג של אומר. הטאג הזה יכול להיות ריק בבקורד קומפטיביליטי לאפליקציות שהן בעצם דאטה פתוח לכולם, או אם אתה אפליקציה של קורפורט, אתה תחתום עם הפאבליקי של הקורפורט בסוף על הפיזור. בניגוד למודלים או במודלים קיימים יש בעצם יוזר. כיוזר רע לכתר לו לראות את הסורות. בטלפון סלולרי בדרך כלל יש את היוזר אחד שעומד מול המחשב. אבל מי שזה היוזרים החדשים זה האפליקציה. המערכת יודעת לוודא אידנטיטי של אפליקיישן כי הפאבליק מנג'ר מחזיק בעצם פאבליק עם כל אפליקציה מותקנת, ואפשר לבקר אותו בזמן אמת על בעצם מי הפרוצס שמנסה לגשת. אנחנו מנסים לעשות כאן בעצם שהיא ownership רקורדים, והאונר יכול לתת טראסט ולהעביר טראסט לאפליקציות אחרות ולאפשר להם לתת להם זכות לקרוא ולקבל את המידע. המערכת אין הבעיה לוודא אם האונר ישר מגיע למידע, אז אנחנו משתמשים כאן בקשר של סרטיפיקייטס בשביל לתת, לאפשר לאפליקציות אחרות לתת. כאשר בעצם הסרטיפיקט יחיד את הפאבליקי של האונר, שאנחנו נוכל לוודא, את הפאבליקי של הדיבלופר של האפליקציה שרוצה לגשת למידע, ואיזושהי רשימה של טייטל. כל זה חתום על ידי האונר. עכשיו, האנטייטלמנטס בעצם ממופים לדברים שבעצם אנחנו רוצים לעשות עם המידע, בסיסים זה בעצם query, mister, delete ו-update, ואנחנו נחזיק את זה בתור key values בשביל לאפשר דברים יותר מסובכים. אנחנו כן רוצים אבל לאפשר כאן איזושהי מטבליות עם מערכות אנדרואיד קיימות. אנחנו נותנים את האינטייטלמנט הסטנדרטי של query, update ו-delete ו-insert לאפליקציה של מערכת ההפעלה. זה אומר בעצם שאם יש לך ספר טלפונים של מערכת ההפעלה, הוא יוכל לראות מראה אחיד של כל ה-contact list של כל האפליקציות שהשתמשו, שייצרו גם אם אפליקציות הצלישים לא יגרו אותו. ואיך זה עובד? אפליקציה נגדית ניגשת ל-content handler, שזה בעצם, זה הגורם באנדרואיד שאחראי בעצם להחזיק את כל ה-contact list, את הקלנדר, ומראה לו את המבצעת request, כמו למצגה סרטיפית. content handler עובד מול פאקט מנג'מנט של אנדרואיד, ובודק מי האפליקציה שקראה. הוא מקבל את הפאבליקי של האפליקציה שקראה, ואז הוא מבדל אותה מול הסרטיפיקייט. ברגע שהוא עושה את זה, אז הוא יכול לייצר query מול הדאטאבייס, עם האונר של המידע, ואז בעצם הוא יקבל את הרשימות הסודיות. הרשימות לא שמורות באופן כרגע מוצפן על הדבייס, אבל אפליקציות שהן לא רוטד לא יכולות לראות אותן, אלא אם כן הן עובדות דרך הכל של פאבליקי. מה שבתכנון שלנו ניסינו לעשות, היה לנו כמה דברים שניסינו לעבוד לאורם. קודם כל באמת כמה שיותר לפשט את המימוש ולעשות כמה שפחות שינויים בפחות האנדרואיד. אנחנו רוצים לבסס את הגישה על טראסט בין אנדרואיד, זאת אומרת שיש יצרן אפליקציה והוא יכול לתת טראסט ליצרנים אחרים. ואנחנו רוצים לייצר מצב שקל לחבר את זה לאנדרואיד סטנדרט. זה דורש קומפילציה של הקוד, אבל כמות השינויים שם היא מאוד מאוד לא קלה. הנה, אנחנו בעצם ייצרנו כאן מנגנון שהוא סקיורטי ראפר מסביב לקונטנט האנדלר, ובעזרתו אנחנו בעצם עושים את האנפורסמנט של הגישה. וכמו שאתם רואים, כאילו אם זה המבנה של האנדרואיד המוכר, אז אנחנו בעצם נמצאים רק כאן. אנחנו רק בקונטנט, אנחנו נוגעים רק בקונטנט. וכאשר אפליקציות שלא מודעות לסקיורטי הזה, עובדות כרגיל,
מייצר קונטקטים שהם סקיור שהם של הקורפרט. Evil contact-list מנסה לקרוא כמה שיותר אינטנטים, כמה שיותר קונטקטים, ובעצם הוא בא לי את הקונטקטים הסטנדרטית למעלה. והסיסטם קונטקט-list רואה גם את הסטנדרטים וגם את הקונטקט-list של הקורפרט. ובדקנו את זה על אמולטור ועל מבחינת פרפורמנס לא ראינו הבדלים משמעותיים והבדלים מאוד זקיקים על 5,000 קונדאקס וזה צרה בשני הכיוונים, לפעמים זה היה טיפה יותר מהיר ואם זה היה טיפה יותר מהיר וזה היה יותר מהיר אז אנחנו לא יכולים לראות שם איזשהו הבדל משמעותי ואז בקיצור אנחנו ניסים, הצלחנו כאן לייצר איזשהו מצב של האיסולציה לדאטה שהוא רגיש. כאשר החתימה שלנו מבחינת המערכת הפעלה היא מאוד קטנה, אפשר בקלות לחבר את זה למערכות לסורס החייב של אנדרואיד, ואנחנו לא רוצים, הצלחנו להוציא את המשתמש מחוץ למשוואה כאן בעצם, ולייצר איזשהו ממש טראסט שלא קשורה למשתמש. ובמקביל להציג למשתמש בעצם איזשהו מצב של לראות את כל הדאטה שקשה לעבוד. הנושאים שנשארו לנו עוד פתוחים מהמשך משתתם זה בעצם לראות איך אנחנו מעלימים את המידע הזה שהאפליקציה יורדת, יש עוד כמה רעיונות בסיכון, לא נכנס לזה. ומה לעשות בעצם עם כמה אם אנחנו רוצים שאפליקציה תוכל לדעת כמה סוגי מידע סודיים עם כמה מקומות. זהו בגדול. יש לכם שאלות? כמה סרטיפיקייטס, פשוט להוסיף לבוא לי לאותו קורא כמה סרטיפיקייטס
בעצם הקורי שלנו זה קורי מול הדאטאבייס שאומר כאן אין סקיוריטי טאג שווה לסקיוריטי שאתה רוצה להוציא. קודם כל את זה אנחנו, כאילו, את המצגת אני מתפרסם בתוך הכנס.